שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. אני סווטה, מה שלומכם? היום אני אעשה חוות דעת על 6 תמציות של חברה Nature's Garden. זו חברה מאוד ידועה בייצור של תמציות ריח, בעלת ניסיון של עשרות שנים, מגוון של מאות אם לא אלפים של תמציות ריח. היום מדבר על 6 מהם מבחינת ההתנהגות בסבון וביטוי בסבון בסופו של דבר. אוקיי, אז כל התמציות מגיעות עם אישורים של איפרא, של שימוש מקסימלי של תמצית בתכשיר כזה או אחר, מאוד מכובד, מאוד מסודר, מאוד גם כן מפתה. אז התמצית הריח שאני רכשתי אותה מהם בכלל הייתה Black Raspberry and Vanilla, שזה אוכמניות שחורות ווניל. הטופ נוטס של הטונים הגבוהים זה לימון, תות, אוכמניות שחורות, קוקוס, טונים בינוניים, אפרסק, יערת הדבש וטונים נמוכים, ריחת השזיף, מסק וונילה. למרות שנשמע מהשם שיש פה ונילה והרבה ונילה ומסק שהם מכילים ונילין, אפשר לראות שיש בתמצית הריח הזאת 0% ונילין. ובסבון, הסבון הזה בין שבועיים, כן, הבסיס של הסבון הוא אחיד, המתכון של הסבון הוא אחיד לכל הסבונים שהכנתי, זה 100% שמן קוקוס. סבון שמן קוקוס מאופיין בכך שהוא מתקבל מאוד לבן, לכן בחרתי בו לצורך בדיקת ההשפעה של הריח על הצבע של הסבון. תמצית זאת מצוינת, נוחה לשימוש. אפשר לראות שהתמצית לא השפיעה על הצבע של סבון, הסבון ממשיך להיות לבן או פאלי כזה, שזה מאוד מעניין. מבקבוק אני מריחה שהריח הוא מאוד לימוני, ואני מריחה את התותים ופרחים ומתקתק וחמצמץ, ואני מריחה את המסק ונילין בהחלט מופיע כאן, ואפשר לראות בסבון. מריחים כמובן הריח הרדין יותר, כי מבקבוק זה 100% ריח. והוא עדין והוא מאוד מאוד נעים ועוצמתי, יחד עם העדינות שלו. ריח טוב ממש, ואני מזמינה אותו כבר שנים, מאוד פופולרי, וכמו שאתם רואים, הוא לא משפיע על הצבע של סבון, ומתנהג מצוין בזמן שימוש בסבון. תמצית הריח הבא שאני השתמשתי בה, הביקורת השנייה זה Endlessly in Love. זה שם של אחד הניחוחות של ויקטוריה סיקרט. Nature's Garden עשו דופליקט מאוד מוצלח בעיניי של הריח הזה, והוא פשוט בקבוק מריח סוף הדרך. זה גם אחד הבסטלרים של החברה. טופים גבוהים, פינאפל, פיץ' אנד אפל, תפוח, אפרסק ואננס. טונים בינוניים, ויולט, רוז, לילי, הליוטרופ. I don't know what this, but רוז וליליה, ורד וליליה מריחים ממש טוב. וטונים נמוכים, ונילה בין, מסק ואוקמוס, שזה גם כן ונילין ומסק ואוקמוס, שזה סוג של צמח ירוק כזה. טוב, לא משנה. בקיצר, גם פה בתמצית הזאת אין ונילין. אפשר לראות את הסבון בין שבועיים, שהוא ממש לבן, מריח ממש טוב. זאת אומרת, 3.5% תמצית ריח, כמו שהשתמשתי בכל הסבונים לצורך הביקורת. הוא מריח ממש טוב, ריח פרשי, מתקתק, מורכב, מאוד מעניין, וכמו שאפשר לראות, הוא ממש לא משפיע על הצבע של סבון, ומתנהג מצוין בזמן מזיגת הסבון. גם כאן הערבוב היה קל ונעים ואחיד, לא זירות של טריס, לא רייסינג, תמצית פשוט מצוינת, מאוד נוחה. תמצית ריח הבאה שהשתמשתי בה זה לבנדר אפל. אפשר להגיד לבנדר אפל, מה זה השילוב הזה? יש ריח דומה ללאש, זו חברת קוסמטיקה בינלאומית, והוא גם אחד הנמכרים ביותר בחברה, אחד הבסטסלרים של Nature's Garden, הוא מצוין בנרות, הלבנדר יוצא ממש טוב בנרות, ויש לו ריח מאלף ומאוד עוצמתי.
אוקיי, כתוב פה שטופ נוטס, red delicious apple, raspberry, plum and sugar. זאת אומרת שזה תפוחים אדומים, סוכר ושזיף. middle notes of green notes, לילך, פיר and אקליפטוס. מריחים את האקליפטוס, את המרירות שלו. ופאודרי, מסק, וודסי, בייס נוטס. בהחלט מרגישים את הטונים הנמוכים, וזה מריח פשוט מצוין. יש בזה פה, הריח נפתח והוא מרגיש מורכב ומאוד מעניין. כמו שאמרתי, הריח הזה הוא מצוין לנרות, וגם בסבון אפשר לראות שהוא לא משפיע על הצבע לגמרי, חוץ מרייסינג מינורי שבסופו של דבר הוא לא מתבטא בשום איכות בסבון. ריח ממש טוב, פרשי, נקי, פרחוני, התפוח מוסיף פה המון. אני ממש אוהבת את הריח הזה, הוא גם אחד הפייבוריטים אצלי בסבונים שלי. בזמן של הערבוב של התמצית בסבון, אני שמתי לב שהתחיל להיות אייסינג עדין, וזה אומר שהספוניפיקציה מזדרזת במקומות איפה שהתמצית הגיעה במגע עם הסבון. הנה אתם רואים אותו עכשיו, לא משהו נוראי, אבל קחו בחשבון. אוקיי, זה היה תמצית ערך מספר 3. מספר 4, מה שאני הולכת לבדוק, זה Class and Sass. Class and Sass, תמצית ערך מאלפת, וזה למעשה דופליקייט של שנל מספר 5. קלאס, כל מי שאוהב מאסק, כן, המאסק הקלאסי, המורכב, המעניין, מאלף, אז זה ריח מלא. ריח טוב, אני חושב שגם בביסום אפשר להשתמש בו, וכמובן פה Nature's Garden מציינים את האחוזים של השימוש בביסום. טופ נוטס, ברגמות, פרש אייר, מידל נוטס, רוז, ויולט, לילי, יסמין, אילנג אילנג, ובייס נוטס, מאסק, ונילה בין, סנדלווד ווטיבר. תקשיבו, זה ריח כל כך מדהים, מבחינת הריח הוא פשוט מאלף והוא מכיל 1% של ונילין. אוקיי, בזמן השימוש בתמצית, מבקבוק קודם כל זה מריח מאלף, פשוט בא לי למזוג את זה על עצמי וכך להישאר. בסבון, תראו זה תמצית מספר 4. בסבון, 1% של ונילין הוא עושה כזה צבע בז'. אם נשווה לתמצית הקודמת, אפשר לראות שיש שינוי בצבע. לא משמעותי, אבל כן יש. והוא גם כן, בזמן הערבוב, החתיכות האלה שלא התערבו פחות טוב, אפשר לראות שתמצית הערך לא התערבבה, זאת אומרת צריך לעבוד את בתריס דליל יותר. והסבון מריח סוף הדרך. והתמצית הזאת היא יחסית יקרה, אז אני משתמשת בה רק לסבונים, לא לנרות. ואחד ההברקות, כן, של החברה, של Nature's Garden, וכל הכבוד להם, שפו, באמת אין מה להגיד. כאשר הוספתי את התמצית לסבון, חוץ מהריח המאלף וכל כך מוצלח של התמצית, אני שמתי לב שהתחיל רייסינג, כן, גושים כאלה לבנבנים שמזכירים את האורז, ואפילו נאלצתי להשתמש בבלנדר בשביל לשבור את הגושים האלה. הנה אני עכשיו מדגימה לכם את הרייסינג הזה. לא משהו קריטי, אבל צריך לקחת את זה בחשבון, ולהוסיף את התמצית הזאת לסבון כמה שיותר מוקדם, שתתערבב טוב. אוקיי, תמצית ריח הבא זה קוקונט קרייזינס. כן, יש הרבה קוקונטים בכלל, בתמציות ריח בכלל, בתעשייה של ריחות, ועם כל מיני ניואנסים, עם כל מיני יותר קרמים, יותר חריפים, יותר פרשים, יותר מתוקים, יותר וניל, יותר קוקוס. אני בחרתי בתמצית ריח הזאתי, כי מבחינתי זה הקוקוס וניל, השילוב של שני הפרמטרים האלה הוא אידיאלי בתמצית ריח הזאת. אוקיי, הם כותבים ככה, שטופ נוטס, בואו נריח את הדבר הזה. איזה ריח, בא לך לאכול אותו. אוקיי, טופ נוטס, אורנג', פיץ', נקטר, למון, פינאפל וליים. זאת אומרת, יש פה טונים פרשים, זה לא רק משהו מתוק
כזה גואלי כזה. מיד נוטס, גרדניה וקוקונט. בבייס נוטס, ונילה בין, אמבר, מסק, קרמל, בטר קרים וקוקונט מילק. השילוב הזה הוא פשוט מדהים. ובתמצית ריח הזאת יש 2% ונילין. בסבון עצמו, הנה אתם רואים, בערבוב של הסבון צריך לעבוד עם התמצית הזאת בתריס דליל, בתריס קליל יחסית, ואם אנחנו נשווה 1% ל2% של ונילין, הסבון זכה יותר. צריך לקחת בחשבון את העיצוב של הסבון עם תמצית ריח הזאת. ריח ממש טוב ומאוד מזמין למקלחת. ואם אנחנו משווים נגיד 0% ונילין ל2%, אז גם אפשר לראות את ההבדל בצבעים. אתם רואים לקחת בחשבון את ההתקאות של הסבון עם הזמן. גם תמצית הריח הזאת, בהוספה של הסבון, עשתה קצת רייסינג, ונאלצתי להשתמש בבלנדר גם כן בשביל לפורר את הגושים הלבנים שנוצרו. יכול להיות שזה נובע ממתכון של הסבון, כי זה 100% שמן קוקוס, ויש הרבה חומצות שומן רבויות שמסתבנות מהר, אבל בכל זאת עם הבלנדר הגושים מתפוררו. אוקיי. תמצית הריח האחרונה לצערי שאני מציגה היום, זה Dragon's Blood. Dragon's Blood זה שרף טבעי, והוא בדרך כלל מאוד ספייסי, הוא מאוד ונילי, הוא מאוד חריף, מתקתק, מריח ממש כמו תבלינים, וכשהזמנתי את התמצית הריח הזאת ראיתי גם כן שזה בסט-סלר. זה מריח פשוט טוב כל כך, גם בנרות וגם בסבונים. אז Dragon's Blood, דם הדרקון, או על שם של השרף, הוא מריח כמו essential oil, כאילו ממש כמו essential oil של השרף ההוא, ומאוד הם לא נותנים פה תיאור, כי יוצא מנקודת אחת שאנחנו יודעים איך השמן אתרי הזה מריח, למרות שאני כשאני הזמנתי לא ידעתי, אבל תמצית הריח הזאת מכילה 4% של ונילין. ותראו איזה צבע מקבלים בסבון עם 4% של ונילין. אם אנחנו משווים אפילו ל2%, ואם אנחנו משווים ללא ונילין בכלל, אתם רואים שהסבון מתקבל ממש כהה. מאוד נוח לעבוד עם תמצית הריח הזאת, אתם רואים, היא מתערבבת מצוין עם הסבון, אין פה רייסינג, אין פה גושים של צבע, כמו למשל בקוקוס, שצריך לערבב ולתת אקסטרה ערבוב. ריח מאלף, כל מי שמריח את הריח הזה, כאילו רוצה את הריח הזה בין בנים לבין בנות. הוא מתאים לבנים בהחלט, והוא תמצית ריח מאוד מוצלחת. האמת שאין הרבה מה להגיד על תמצית ריח הזאתי, מאוד נוח לעבוד איתה, היא מתערבבת בלי רייסינג, אולי טיפה מזרזת את הטרייס, אבל זה בהחלט אפשר לעבוד איתה. אז אלו 6 תמציות ריח שאני בדקתי היום. תכתבו אם אתם טיפוס של פרש יותר, אם אתם טיפוס של מתוק יותר, מה אתם אומרים על ונילין, על קוקוס, מה אתם מעדיפים, עם איזה תמציות ריח אתם עובדים, ואם הסרטון היה מעניין ואתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, איזה סבונים פשוט מהממים. באמת 6 תמציות ריח האלה הן מאוד מוצלחות, ואני ממליצה לכם להשתמש בהם. אז תודה רבה על הצפייה, תנו לייק ונהיה בקשר. ביי בינתיים. זה ממש ריחות טובים.